חשבתם שבפעם הקודמת הפתענו אתכם? זה עוד כלום לעומת מה שהולך להיות עכשיו. אל תדלגו, הסוף של הסרטון משנה הכל. מאז שמכשיר המעקב של פיינדיט כבש את הרשתות, התחילו לצוץ חיקויים מכל כיוון. אתרים שמבטיחים את אותו הדבר, אבל במציאות המכשיר נתקע, מתעתק, ובזמן אמת פשוט לא מסוגל לעזור לכם. פיינדיט המקורי נמכר רק באתר הרשמי, ושם אתם יודעים שאתם מקבלים מוצר אמיתי, לא צעצוע שמתחזה למעקב. והפעם, במקום לבזבז זמן על כל המתיקנים האלה, החלטנו לתת לכם משהו הרבה יותר משמעותי. הנחה ענקית, עד 40% על מכשיר המעקב של פיינדיט, ומשלוח חינם לזמן מוגבל. זה בדיוק הזמן להגן על מה שחשוב לכם באמת. הילדים, חיות המחמד, הרכב, האופניים, התיק, כל מה שעלול להיעלם בשנייה אחת ולהשאיר אתכם חסרי אונים. לא סתם יותר מ-35,000 ישראלים כבר עברו לפיינדיט. אנשים הבינו שכשהדבר היקר לך נעלם, אין הזדמנות שנייה. והכי טוב, אנחנו נותנים לכם 30 יום ניסיון מלא. תרגישו, תבדקו, תשתמשו, ואם לא מתאים, אין התחייבות, אין לכם שום סיכון. הסיכון היחיד הוא להמשיך בלי הגנה ולגלות ברגע האמת מה זה לאבד משהו חשוב לכם. המבצע הזה פתוח לזמן קצר מאוד, וברגע שהוא נסגר, הוא נעלם. כנסו עכשיו לאתר הרשמי של פיינדיט ותנו לעצמכם שקט נפשי אמיתי כבר היום.